בעזרת השם רפואה שלמה לכל מי שצריך. אמן. ישראל בן חנה, דוד בן סוליקה, נועם מנוחה לאבד לעדי, חיים בן ישראל בן רבקה, משה אלון בן מנוחה, ועוד מישהו? שמות? רפואה? בעזרת השם שיהיה רפואה שלמה לכל החולים, שיחזרו הביתה כל החטופים, כל החיילים, יחזרו בשלום. בעזרת השם שיהיה ישועות וניסים לכל עם ישראל בעזרת השם. אז בואו נסתכל ככה על מה שקורה בהתחלה של ספר שמות בשביל להבין את המשמעות של מצרים ויציאת מצרים, ואז מתוך זה אז נבין את המשמעות של פסח וכל מה שדיברנו. אז יש עניין ראשון, שזה עניין של הירידה למצרים. ירידה למצרים, אנחנו יודעים שמצרים זה נקרא ערוות הארץ. זה חלק שלילי, מה שנקרא אצל המקובלים קליפה, כן? דבר שלילי, כוח שלילי, כוח של הרע. וזה לא סתם, זה לא סתם זה נקרא ערוות הארץ. אומר האריז"ל, אותם ניצוצות שנפלו למצרים, שבני ישראל היו צריכים להרים אותם, זה קשור לעניין של חטא אדם הראשון, שזה קשור לעניין של שזר, זרע לבטלה, שזה קשור לעניין הזה של ערוות הארץ. זאת אומרת, כל העניינים האלה של, כן, שיכולים להיות מצווה גדולה במקום הראוי, בזמן הראוי, כשזה נעשה לא בזמן הראוי, לא במקום הראוי, אז זה הופך להיות העבירה, לא יודע אם הכי גדולה, אבל אחד מהעבירות הגדולות, שגורם עד כדי כך שגרם לגלות לכל עם ישראל, כן, יעקב וביתו, זה כל הנשמות של כל עם ישראל. אבל בכל אופן אנחנו צריכים להבין שהירידה למצרים, אמנם אנחנו סבלנו שמה, אבל למעשה זה לא היה דבר רע, כי זה היה לצורך של להעלות את הניצוצות, זה היה תיקון של אותו חטא. זאת אומרת, אנחנו צריכים להבין את זה, שאותו דבר ככה, כל דבר שאנחנו צריכים להתעסק איתו בעולם הזה, כל הירידה שלנו לעולם הזה, שהעולם הזה הוא כולו מצרים, זה הכל מבחינה כזאת, זה הכל אותו עניין. כל מקום שאנחנו מגיעים לשם, לטוב ולמותר, יש לנו שם עבודה, אנחנו צריכים שם לעשות את העבודה, מה שקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, לחיות בקדושה וכולי וכולי, לעשות את התיקונים ולהעלות את אותם ניצוצות, להעלות את אותם חלקים קדושים ששייכים לאותו מקום. וזה אומר האריז"ל, זה נכון לגבי כל הגלויות, וגם אור החיים הקדוש אומר את זה, אני חושב, בפרשת מסעי, שכל המסעות במדבר, אז כל אחד מהמקומות שהם היו שם, זה הזמן מה שהיה צריך בשביל לברר את אותם ניצוצות. זה אנחנו רואים שזה כלל שהרבה הרבה מקובלים וצדיקים דיברו עליו לאורך כל הדורות, ואנחנו צריכים לדעת שזה לא רק בכלל של עם ישראל, אלא זה כל פרט ופרט. הקדוש ברוך הוא חס ושלום לא רוצה שאף אחד יסבול. אף אחד, כל סבל הכי קטן, אומרים חז"ל, אפילו שהוא שולח את היד לכיס להוציא מטבע אחד ויוציא לו מטבע אחר, אפילו דבר כזה שאנחנו לא מסתכלים על זה בתור סבל, אומרים חז"ל, גם זה כפרת עוונות, גם זה חלק מהתיקון. אז כל שכן וכל שכן, כשאנחנו מדברים על דברים שזה סבל גדול, שאנשים צריכים להתמודד עם כל מיני דברים, אם זה מחלות, אם זה בעיות של פרנסה, וחינוך ילדים, ושידוכים, ואני לא יודע מה, כל אחד עם הבעיות שלו, כל הדברים האלה, בין קטן בין גדול, זה הכל לצורך הזה, בלי יוצא מן הכלל. אין שום דבר שיוצא מן הכלל. כל סבל שיהודי עובר בכל מקום בעולם, אי פעם, מתחילה עד הסוף של כל הבריאה, זה הכל רק לצורך תיקון. כל זה רק לטובה שלנו, בשביל שאנחנו בעזרת השם נגיע לתיקון המלא והשלם, ונוכל לצמוח בגאולה השלמה בעזרת השם בקרוב. עכשיו, אנחנו חוזרים עכשיו למצרים, כן? בני ישראל נמצאים במצרים, סובלים שם, אנחנו לא יכולים בכלל להבין את הסבל שלהם. כל מה שאנחנו מדמיינים, איזשהו דמיון של סבל, וכל הדוגמאות, מה שאנחנו יכולים להבין, אפילו בדור שלנו, כן? הסבא שלי, עליו השלום, היה ניצול שואה, אנשים שעברו את השואה, אומרים לנו, חז"ל, דברים עוד יותר קשים ממה שהיו בשואה. אנחנו לא יכולים לתפוס את זה, המוח שלנו לא יכול להכיל כזה סבל, זה לא, אנחנו לא תופסים את זה. אנחנו צריכים להבין את זה, כל אחד, עכשיו למשל, סופו כבר מבינים, אנחנו... בסדר, אז אני אומר, אנחנו, כל הדוגמאות, מה שיש לנו, מה שהיה בשבעה באוקטובר, ומה שהיה בדורות שעברו, כן, אם זה בשואה, אם זה באינקוויזיציה וכולי, כל זה, אומרים לנו חכמים, זה עוד קטן על מה שהיה במצרים. אנחנו לא יכולים לתפוס את זה. סבל כזה אנחנו לא יכולים לתפוס.
עכשיו, מה היה הנקודה ששם זה השתנה? ששם השתנה ההנהגה של השם יתברך מהנהגה של דין, שמתחיל ההתחלה של הגאולה. איפה זה הנקודה של ההתחלה? ותעל שבעתם אל האלוקים. נכון? שבני ישראל הגיעו למצב כזה שהם כבר לא יכולים יותר, והם כבר צעקו מכל הלב שלהם, לא השאירו מקום בלב שהצעקה לא יצאה ממנו. הצעקה בקעה מכל עם ישראל, מכל הלבבות של כל עם ישראל, שמה ותעל שבעתם אל האלוקים, שמה זה השתנה. זאת אומרת, אנחנו צריכים לדעת ולהתחזק מאוד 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 בעניין הזה של החשיבות של התפילה. התפילה, חז"ל אומרים שהתפילה זה קירום זולות לבני אדם. מה זה קירום זולות לבני אדם? זה במסכת ברכות מופיע. קירום זה דבר רם, דבר גדול, דבר נישא, דבר חשוב. זולות זה דבר זול לבני אדם. אנשים מסתכלים על זה בתור דבר זול. מה זה? זה לא שום דבר, זה בזבוז זמן, זה אין לזה טעם, אין לזה ריח. מה אתה עושה בזה? אתה סתם מבזבז את הזמן שלך. תעשה זה משהו פרודוקטיבי בזמן הזה וכו' וכו', נכון? אנחנו צריכים לדעת שזה דבר שעומד ברומו של עולם, ככה חז"ל מלמדים אותנו. עד כדי כך שזה משנה את המציאות של החיים שלנו, כל אחד בתור פרט, וכמובן כלל ישראל. אז אנחנו צריכים, זה דבר ראשון, מאוד מאוד להתחזק בעניין הזה של החשיבות של התפילה. עכשיו, שלב הבא שאנחנו רואים בתוך ההתפתחות הזאת של הגאולה, שהיה לעם ישראל במצרים, זה ברגע שנולד משה רבנו. ברגע שנולד משה רבנו, חז"ל אומרים לנו שהדבר הזה של הלידה של משה זה דבר גדול מאוד. עכשיו היה לנו פורים, אנחנו, כל המדרש הזה שאמן, הוא ידע שמשה רבנו נפטר בזמן הזה, אבל הוא לא ידע שנולד בזמן הזה. זאת אומרת, אתה רואה מהדברים האלה של חז"ל, שהרגע הזה של לידת משה, זה רגע מאוד מאוד חשוב. עד כדי כך שזה השפיע גם על בני ישראל שהיו בשושן שם, בגזרה של המן. הלידה של משה לא רק בשביל הגאולה שלהם, זה אחר כך ממשיך, הכוח של זה. הרגע הזה של... מה היה כל כך מיוחד בנקודה הזאת של הלידה של משה רבנו? אז אומרים לנו חז"ל שמה שכתוב בתורה, ותראה אותו כי טוב הוא, חז"ל מקשרים את זה בין הטוב הזה של משה רבנו ובין וירא אלוהים את האור כי טוב. הטוב הזה של משה רבנו זה אותו טוב של אור, שזה מה שנקרא בזוהר אור הקדמה, האור הקדמון, האור שהיה בתחילת הבריאה. חז"ל אומרים שבהתחלה היה אור, שהקדוש ברוך הוא ראה שהולכים להיות רשעים, עמד וגנזול לצדיקים. האור הגנוז הזה שצדיקים יכולים לראות בו מסוף העולם ועד סופו וכולי, יש הרבה עריכות על העניין הזה של האור הזה, זה האור שנולד עם משה רבנו. עכשיו, זה לא נראה שהם ידעו על מה מדובר שם, כן, שהוא נולד. אמנם אמא שלו רחמה עליו ושמה אותו בתיבה, ברוך השם, אבל חוץ מזה, אנחנו לא רואים שהיה שם איזה יחס מיוחד, שפתאום הם כבר התחילו לעשות שם חגיגות, הנה, הגיע הגואל, באה הגאולה, לא ידעו, הם לא זיהו את זה. זאת אומרת, אנחנו צריכים להבין שהגאולה, כשהיא מתחילה להאיר, כבר מתחילה להאיר, אבל אנחנו לא יכולים עדיין לזהות את זה. זה מה שנקרא עיבור. ככה אומר האריז"ל, שהמצב הרוחני של בני ישראל במצרים, זה היה מצב של עיבור. אז מה זה עיבור? יש בן אדם או אין בן אדם? עובר. זה בן אדם או לא בן אדם? מצד אחד אנחנו אומרים, זה בן אדם. אסור לעשות הפלות לפי ההלכה. בן אדם. אבל מה? אתה לא רואה שהוא יכול לעשות משהו, הוא לא מתפקד, הוא לא עוזר לאנשים, הוא לא... כן? או חז"ל אומרים שהוא לומד את כל התורה באותו זמן, אבל בכל אופן, אנחנו לא רואים שזה פועל בעולם כל זמן שזה עיבור. אז הזמן הזה של הלידה של משה רבנו, זה עדיין נקרא עיבור של עם ישראל במצרים, מבחינה רוחנית. מתי זה הלידה של עם ישראל? זה יציאת מצרים. זה מה שקורה בליל פסח. זה כבר שלב מאוחר, כן? אבל כל הזמן הזה של משה רבנו, ממתי שהוא נולד, כל הזמן הזה שהוא היה בבית של פרעה, והיה אחר כך ויצא וירא בסבלות בני ישראל, ושהוא היה צריך לברוח למדיין, ושהוא חזר למצרים אחרי שהוא ראה את מעמד הסנה, כל זה עדיין נכלל בתוך המצב הזה של בחינה של עיבור. זאת אומרת, לא רואים, עם ישראל עדיין נמצאים בתוך הסבל, עדיין מרגישים את הכאב, לא מרגישים גאולה, מרגישים עדיין את
זה כן, קורא אותם, לא, לא, לא יכולים לראות, איך זה יכול להיות? השם יתברך, איפה אתה? הם לא, לא רואים אותך, לא מרגישים אותך. כן. זה, זה היה המצב של עם ישראל במצרים. לא יכולים להרגיש את הטוב של השם יתברך. וזה מה שמשתנה ברגע של הלידה, זה מה זה מה שקורה בלידה, כן? שזה יציאת מצרים, שפתאום רואים את הניסים, פתאום הניסים הופכים להיות גלויים, כן? זה ההבדל בין המצב הזה של הגלות והגאולה. שגם בגלות יש ניסים, רק שזה מצב שלא רואים, כמו עיבור. אתה לא רואה מה קורה שם, אתה לא רואה את ההתפתחות. אולי אתה רואה שיש משהו, משהו זז, אבל אתה לא רואה איפה זה עומד. כן? כמו שאנחנו מרגישים היום, בזמן שלנו, אנחנו מרגישים דברים קורים, אנחנו מרגישים, הנה זה מתקרב, הנה זה קורה, אבל עדיין אתה רואה יהודים סובלים בכל העולם, עדיין אתה רואה כל כך הרבה שנאה וכאב וסבל, אז מה? אז כן או לא? אז זה מבלבל אותנו, נכון? הבלבול הזה, זה חלק מהעניין הזה של מצרים. חז"ל אומרים שהעולם הזה נקרא לילה, והעולם הבא נקרא יום. אבל מה קורה בליל פסח? לילה כיום יאיר. שהלילה הוא פתאום הופך להיות כמו יום. אז מה זה העניין הזה של לילה ויום? בלילה אני לא רואה בדיוק מה קורה. כן, עכשיו היום הכל יש תאורה, אבל אם עכשיו הכל פה היה חשוך, לא היה חשמל, אתה יוצא לרחוב, אתה לא רואה, אתה בא מולך מישהו, אתה לא יודע מי זה, מה זה, זה חבר, זה אויב, אולי זה בכלל עמוד, אתה רואה איזה חיה, אתה לא יודע איזה חיה זה, אולי זה כלב, אולי זה זאב, אתה לא יכול להבדיל. מה, כן, איפה הדברים עומדים? ברגע שיש אור יום, אתה רואה, הכל ברור. פתאום אתה מקבל שכל, אתה מקבל בהירות. עכשיו אני מבין, זה טוב, זה רע, זה אני צריך לעשות, זה אני לא צריך לעשות. פתאום הדברים ברורים, כן? אז אנחנו נמצאים, הדברים לאט לאט מתבהרים, כן? כל אחד עם התהליך שלו, אבל בכל אופן, אנחנו נמצאים בלילה, אנחנו לא רואים בדיוק את הדברים, אנחנו מסתכלים, מי שמסתכל בחדשות רואה כל מיני דמויות שם, אתה יודע בדיוק מה המניע שלו, מאיפה הוא בא, לאן הוא הולך, מה הוא רוצה, למה הוא עושה את מה שהוא עושה, למה הוא אומר את מה שהוא אומר, אנחנו לא יודעים שום דבר, זה אומר ככה, זה אומר ככה, מה, מי, מה, איפה, לא יודעים, אנחנו הכל, זה מאוד מבלבל, זה בחינה של לילה, שהכל הרבה ספקות. בעזרת השם עוד מעט במשיח, פתאום אנחנו רואים, הנה, זה חיכינו, עכשיו יש בהירות, עכשיו אנחנו מבינים, עכשיו יודעים שזה הולך לכיוון הנכון, אנחנו רואים את הכל מתבהר. אז בכל אופן, הבהירות הזאת, האור הזה, זה מתחיל מהרגע של משה רבנו. אז היום, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נתן לי איזה חידוש קטן שאני רציתי לשתף אתכם, בשביל זה כל ההקדמה הזאת, שהנר שאנחנו משתמשים בו לבדיקת חמץ, זה קשור לאור הזה, של משה רבנו. היום פתאום ככה חשבתי שזה מתנה גדולה שהשם נתן לי. אנחנו לוקחים את הנר, מה אנחנו עושים עם הנר? אנחנו מביאים אותו לכל הפינות החשוכות, נכון? בבית שלנו. זאת אומרת, יש לנו איזושהי התחלה של אור, איזושהי התחלה של אפשרות לקבל את הבהירות הזאת שאנחנו כל כך משתוקקים אליה. את האור הזה קטן, אנחנו צריכים לקחת אותו לאט לאט לכל מקום. זה לא כמו שאתה פותח את האור פה, הנה יש לך פה שתר, אתה פותח פתאום הכל בבת אחת מואר. לא, לא כך. יש לך אור קטן אתה מקבל, עכשיו תשתמש באור הזה, תלך איתו, תתרח, תלך מפינה לפינה, ממקום למקום, למצוא את כל החמץ. אחרי שאנחנו עושים את העבודה הזאת בלילה, דווקא בלילה, נכון? זה התקנה של חז"ל. אז אחר כך, כשמגיע הלילה הבא של ליל פסח, אז אנחנו יכולים לקבל את האור הזה של הגאולה. אז פתאום, הקדוש ברוך הוא מאיר לנו, פותח את השלטר, פתאום הכל אור, עכשיו אנחנו רואים את הכל. אבל קודם כל, הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נעשה את העבודה שלנו, ניקח את הנר הזה, נלך איתו ממקום למקום, להוציא את כל החמץ. אז זה, בעזרת השם, אנחנו צריכים לדעת שכל העניינים האלה של החמץ, זה אפשר להגיד, יש אנשים שאומרים ככה יצר הרע, אבל אני אומר בשביל לבהר לעצמנו יותר את העניין הזה, מה ההבדל בין חמץ ומצה? מם וצדיק יש בשניהם, גם בחמץ גם במצה. מה ההבדל? ההבדל זה בין ההי והחטא, נכון? החטא הוא קודם כל הוא חטא, חטא זה חטא גם, אבל יש פה יכול הרגשה שבן אדם הוא מרגיש כבר שלם. אני כבר שלם, אני כבר מתוקן, אני כבר לא צריך לעשות עבודה. הנה, יש לי כבר פתח, אני יכול כבר לעבור דרכו, לא צריך את השם יתברך.
אבל היי, זה שם השם, נכון? איך אנחנו כותבים שאנחנו רוצים לכתוב את שם השם בקיצור? אנחנו עושים היי, נכון? היי זה שם השם. אז מה אנחנו צריכים? אנחנו צריכים להבין שאנחנו מעצמנו, אנחנו חסרים. רק אם השם יתברך אנחנו יכולים להיות שלמים. בן אדם לעצמו הוא לא יכול להיות שלם אף פעם. רק כשהשם יתברך נותן לבן אדם את השלמות הזאת, אז הוא יכול להיות שלם עם השם יתברך. אז אנחנו צריכים להכניס את השם יתברך לכל פינה ופינה חשוכה בתוך הלב שלנו. וזה מה שאני חשבתי היום, שזה הבדיקת חמץ. לחפש את כל הנקודות בתוכנו, מה זה לחפש את הפעורים של החמץ? לחפש נקודות שאנחנו כביכול מרגישים בלי השם, שאנחנו מרגישים שאני בסדר, אני מסתדר לבד, אני לא צריך את השם. כל הנקודות האלה צריכים לבאר אותם, צריכים להיפטר מזה. שלא יהיה אצלנו שום חלקיק, שום מקום בתוכנו שאנחנו מרגישים בו שאנחנו מסתדרים לבד. כל חלק וחלק, כל מעיד, צריך לדעת, אנחנו רק תלויים בהשם יתברך. אין לנו שום, בלי השם יתברך אין שום דבר, כלום. אין לנו קיום. כשאנחנו יודעים שאין לנו שום דבר, שום קיום, בלי השם יתברך, וכל מה שיש לנו זה רק עם השם יתברך, זה נקרא לבאר את החמץ. ככה זה מה שחשבתי היום. אז בעזרת השם שאנחנו נזכה באמת לבאר את כל החמץ, להביא את האור הזה שהשם יתברך נתן לנו, כל אחד מה שהשם יתברך חנן אותו, חוכמה בינה ודעת, להביא את זה לכל פינה ופינה של הלב שלנו, להאיר שמה, ובעזרת השם שבזכות זה אנחנו נזכה לגאולה שלמה, גם כל אחד בפרטות שלו עם הצרות, לצאת כל אחד מהצרות של עצמו, וגם כלל ישראל בעזרת השם שאנחנו נראה בעזרת השם כולנו גאולה שלמה ומשיח ובית מקדש, ונראה את קיבוץ גלויות, איך שכל עם ישראל מכל העולם באים וכולם שמחים ביחד בעזרת השם לעבוד את השם שכם אחד. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. זכו ברוך.